מאור כהן, שלום. שלום. אתה איש הלגו של עזר מציון. מה זה אומר למי שלא מכיר? מה זה אומר שאני... אני לא יודע אם יש מי שלא מכיר, אבל למי שלא מכיר. אז הנה הזדמנות להכיר. מאור כהן, איש הלגו של עמותת עזר מציון, מחלק מזה 13 שנים לגו לילדים חולי סרטן בכל הארץ, במחלקות אונקולוגיות, ועושה את זה דרך עמותת עזר מציון, שנותנת מענה שלם והוליסטי לחולי סרטן ולבני משפחותיהם. איך זה התחיל? איך החיבור הייחודי הזה עם הלגו, ודווקא את זה להתחיל לחלק? אז אני אספן של לגו, ואני אוהב לגו, ויום אחד אשתי אמרה לי שיש יותר מדי לגו, ופחות בית. והגעתי לעמותת עזר מציון, ורציתי רק לתרום להם את הלגו, והם הסבירו לי שאין דבר כזה תרומה בלי משמעות, אז שאני אעשה בבית אורנית של עזר מציון, חוג לגו לילדים חולי סרטן, ומשם כל היסטוריה. זהו, אז עכשיו אתה מסתובב בין המחלקות, לא רק מחלק את הקופסה, אלא פותח את זה עם הילדים. פותח עם הילדים. ושם, זה הקסם, נכון? היצירה, הבנייה, במצב שלהם. הקסם הוא הקשר איתם. שילד מסיים ערכת לגו, הוא מודיע לי. כי אני כבר אומר לו מראש, מה תהיה הערכה הבאה? ויש לו למה לצפות. ואני מלווה אותו בעצם בכל תהליך ההחלמה שלו. וגם אחרי. ושם נוצר החיבור. וגם, כמו שאמרתי, זה גם הבנייה והיצירה. כלומר, הילד רואה שהוא יוצר משהו. הוא לא רק מקבל משחק שהוא משחק איתו, הוא יוצר, הוא עושה, הוא מצליח, הוא עומד במשימה. הוא עומד במשימה, הוא יוצר, הוא רואה איך מקוביה אחת נוצר עולם שלם, אם זה טירה או ארמון או כל דבר אחר. מאור, רק לאחרונה השתחררת מצה"ל, גם בצבא שירתת בתפקיד משמעותי, תזכיר לנו? הייתי ראש מדור שירות ייחודי במיטב, שאחראי על הטיפול בכל האוכלוסיות הייחודיות שמקבלות פטור מצה"ל ובוחרות להתנדב ולהתגייס לעשות שירות משמעותי. תפקיד שהשתלב לי הרבה פעמים עם הדמות של איש הלגו, כי ילדים שביקרתי אותם כשהם היו קטנים וחולים, גייסתי אותם כמתנדבים לצה"ל. זכרו אותך? פגשו אותך על מדים? בוודאי. הדלקת משואה, את זה אנחנו לא שוכחים. איך הייתה התחושה? של שליחות והתרגשות גדולה. מדהים, רגע נסתכלתי כאן כשנכנסתי על התמונה, רגע מדהים. וכאילו זה לא מספיק, אתה עכשיו גם במחלקות של בריאות נפש. אתגר שונה לגמרי, לא קל, אבל... עוד משימה מדהימה של עזר מציון, תמיכה באוכלוסייה מאוד ייחודית, וגם לשם אנחנו מכניסים את הלגו. ורואים את ההצלחות, ורואים את הסיפוק של המתמודדים, איך הם מקבלים את העניין הזה של לגו, בהתחלה בתמיהה, מה אנחנו ילדים, ואחר כך בסיפוק אדיר. עכשיו הבנתי שהיה מקרה אחד שבו הלגו, המשימה הזאת של הלגו, לקחה אותך מסביב לעולם. כן. מה קרה? יום אחד אני רואה תמונה ברשת החברתית של ילד, ואני מתקשר לאמא, אני אומר להם, אתם פה בשניידר, והיא מתחילה לבכות, כי הלוואי היינו בשניידר, אנחנו בניו יורק בטיפולים כימותרפיים, הלוואי שהיית בא לכאן, ויום למחרת אני על טיסה מטעם עזר מציון, נוסע לבית חולים בניו יורק, מבקר את הילד, מפתיע אותו, מביא לו לגו, פוגש שם עוד 5 ילדים ישראלים שחולים בסרטן, מביא להם לגו, ומספיק לחזור לפני כניסת שבת, תוך 48 שעות לארץ, לחלק לגו ביחידוב. ועכשיו אנחנו מדברים בימים של התגייסות למען עזר מציון, ואני מבין שכשנכנסים לאתר ולכל האופציות של תרומות, אפשר גם לתרום למאגר מח עצם ולממן את התרומות ואת הבדיקות, ואפשר גם לממן ערכות לגו. כל העשייה הזאת של הלגו היא בהתנדבות מלאה. Mm-hmm. הדבר היחיד שעולה כסף שעזר מציון רוכשת זה את הערכות לגו. וכל ערכת לגו שרוכשים מגיעה לידיים של ילד חולה סרטן. וכדי שנוכל להמשיך בפעילות הזאת, אנחנו צריכים כמה שיותר ערכות לגו. כי לצערי, הסרטן לא עוצר, והילדים היום יודעים שאם הסרטן בא לגו. אז עד שהסרטן ייעלם, לפחות שיהיה להם לגו. ואני מתאר לעצמי שלראות את החיוכים, זה ממכר. אתה חוזר לזה, מתרגש כל פעם. זה רגע אחד שאתה נכנס לתוך מחלקה אונקולוגית, ואתה רואה הרבה מחלה, ופתאום לרגע אחד, החיוך הזה של הילד מזכיר לו שהוא ילד, ושהוא צריך להישאר ילד ולשמוח. וזה לא מפסיק לרגש.
מאור כהן, איש הלגו של עזר מציון, תודה רבה. תודה רבה שאירחתם אותי.